אני אדם פשוט, אני הולך בתלם ושר שירים שניגונם כל כך רגיל. אני חסר לאום, איני מניף שום דגל, לא ירשמו אותי בספר הימים. אני הולך ברחוב ואני פוגש את יוסף. יוסף היה הסמל שלי בצבא. אני השתחררתי טוראי, ויוסף שואל אותי, נו חביבי, מה אתה עושה עכשיו? אני מגדל לי דבורים בבית. איני חכם גדול, איני מבין פליני, אני בוחר תמיד בפתק הלבן, כי איש בי לא מעיץ וכלום לא מדאיגני, אני רוצה להישאר אדם קטן. איפה אתה מגדל אותם? בבית? בבית? דבורים? הרי אתה לא יכול להזמין אף אחד שיבוא אליך להתארח, כי במצב כזה שדבורים מסתובבות בבית, אומר לא, אני סוגר אותם בארון והם לא יכולות לצאת. גם בימים קשים, כשאין מפלט ודרך, העיר נראית כמו שתכף תתעלף. אני שורק לי שיר, אני חשוב כמלך, רק קצת חבל שאיש אליי לא מצטרף. כן, הן לא יכולות לצאת, אבל אם אתה פותח את הדלתות, הן כן יוצאות, והן מוקצות אותך, והן עושות לך סימנים בידיים, והכל. אומר, לא, אתה לא מבין, אני סוגר אותם בקופסה של סיגרים. קופסה של סיגרים, כמה דברים יש לך שם בכלל? יש לי איזה 1.5 מיליון. 1.5 מיליון דבורים בקופסה של סיגרים, הם בטח נמאחות ומיטות שם. אני אומר, כן? אמר לי, כן. טוב, אז שילכו לעזאזל. אני אדם פשוט, אני הולך בתלם ושר שירים שניגונם כל כך רגיל. אני חסר לאום, איני מניף שום דגל, לא ירשמו אותי בספר הימים. טוב, אז עכשיו אני מגדל יתושים, והם הרבה יותר קטנים, אפשר לגדל אותם בקופסה של נס קפה. אבל הבעיה עם היתושים זה שהם לא אוהבים קפה.